טוב, שלום חברים, אהלן, לי קוראים מועד עוזיאל, אני סופר, תדור גדול הסופרים, חבר מערכת בכתב העת נכון, וגם מי שינחה את הערב הזה. והיום אנחנו התכנסנו לדון בעצם בשאלה האם אנחנו בקץ עידן הספרות. כמו תמיד בשאלות כאלה, התשובה היא כן ולא. עולם הספרות משתנה אומנם, אבל הוא תמיד משתנה. הספרות הנקראת היום נאבקת על תשומת הלב שלנו לא רק עם הקולנוע, שהיא כבר הרבה זמן מתאבקת איתו עם הטלוויזיה, אלא גם עם האינטרנט, עם תופעה חדשה יחסית באינטרנט, שנקראת short form content, או טיק טוק, כמו שהרבה אנשים קוראים לו, קטעים מאוד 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 קצרים, שחושבים שמאיימים ממש לעיין, בלשון להעביר אל העין, את תשומת הלב האנושית. זה נכון, מצד אחד. מצד שני, אחת הקהילות הכי שוקקות בעולם הזה של טיק טוק היא קהילה שנקראת בוק טוק. ובוק טוק היא קהילה של אנשים שממליצים וקוראים ספרים. יש למעלה מ-157 מיליארד צפיות לסרטונים של בוק טוק. במדיה הכי ויזואלית שיש באינטרנט, אינסטגרם, שהיא מדיה שנועדה לתמונות בלבד, אין שם כמעט מקום לטקסט, קיימת קהילה שוקקת מאוד של מה שנקרא בוקסטגרם. שוב, אנשים שמאוד מאוד אוהבים ספרות ודוחפים את הספרות. יש עוד המון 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 קהילות ותתי קהילות בתוך העולם הזה. חלקן מבוססות על ז'אנרים מוכרים, אוהבים רומנטיקה, אוהבים פנטזיה. חלקן המציאו ז'אנרים או תתי ז'אנרים חדשים. סאד גרל זה ז'אנר של סיפורים ילדות עצובות. White Shoes, סיפורים שנגמרים תמיד בבחירה פולי-אמורית, שלא צריך לבחור בין זוג אחד, סיפורים רומנטיים. אז אולי זה מאיים על מה שאנחנו היום חושבים עליו בתור ספרות יפה, אבל גם זה לא נכון, כי גם הספרות היפה היא כמובן דבר שמתפתח, והרבה דברים שפעם נחשבו פחות שייכים לעולם הספרות היפה, היום נחשבים ממש חלק מהקנון. התרבות הזאת, שקיימת באינטרנט, יצרה המון המון סממנים שאולי כדאי שנדבר עליהם. קוראים להם readers, הם קוראות לעצמן, זה בעיקר בנות, לא רק, אבל זה בעיקר בנות, כי להם דומיננטיות מאוד גדולה של נשים צעירות, 15, 10, 12. יש להם גרביים, גרבי קריאה, לא יודע אם פעם הגעתם לחנויות כמו Barnes & Noble, אבל יש שם היום גרבי קריאה, זה גרביים כאלה גדולות, מלאות פאזיות כאלה שכיף ללבוש אותם, יש ספלים של קריאה, יש ערימות של ספרים, שהם הספרים שהומלצו בקהילת בוקטוק, שמדף משל עצמו, כך שעולם הספרות נראה, לפחות בצד הצריכה, חי ושוקק. למעשה, בשנת 2022, יצא מספר C של ספרי פרוזה ושירה בשפה העברית, ויותר חשוב מזה אולי, נמכר מספר C של ספרים בנייר, לא ספרים דיגיטליים, ספרים פיזיים, בחנויות בארצות הברית. אז אולי הצד היוצר הוא יותר בבעיה, בגלל מהפכת הבינות המלאכותיות, ואנחנו פה היום כדי לדסקס את הסוגיה הזאת, אבל, היות ואנחנו תמיד נתלים בדעתם של חכמים, אז כבר בשנות ה-70, על השאלה הזאת בדיוק נשאל אברהם שלונסקי, ואנחנו מיד נראה את הקטע ושובתו. המנחה פה שואל השאלה, דרך אגב, הוא דוקטור אבשלום קור הצעיר. כן, איש, אין מה לומר. מצד אחד איש חזון, מצד שני, הרבה ביטים עברו מאז המילים האלה, והיום אם תתנו למחשב לתרגם, הוא בהחלט, ותבקשו ממנו לעשות את זה בסגנון תנכי, הוא יודע לחכות, והוא יתחיל במילה בראשית. לטוב ולרע. אני חושב שסביב השאלה המשוררית הזאת, לא נשאר לנו אלא להזמין לדוקטור אלי אשד, שיבוא, בעצם התחיל את הערב שלנו היום בשיחה על השאלה, האם בבינה המלאכותית תוכל להחליף את המשורר? תודה רבה, רועד. אני אציג את עצמי כמה, אני אלי אשד, חוקר תרבות, עורך מגזין יקום תרבות ברשת, ובאמת השאלה הזאת, האם היום, כשהבינה המלאכותית כבר מתחילה להיות כל כך בולטת ודומיננטית, האם היא יכולה להחליף את המשוררים? אז בואו נציין משהו. אם קראתם יצירות מדע בדיוני על בינה מלאכותית כזאת, על רובוטים, על אנדרואידים, לפני עשרות שנים, גם בסרטים, גם בספרים של אסימוב,
אז מי שאתם יודעים שבדרך כלל הסופרים מניחים שבהבינות המלאכותיות האלה יהיה חסר להם כישרון אחד חשוב מאוד. הכישרון לספר סיפורים או ליצור שירים של אמת, ההנחה הכמעט כללית, אני לא אומר שלא היו יוצאי דופן, אבל ההנחה הכמעט כללית היא שהבינות המלאכותיות האלה, הרובוטים, האנדרואידים, לא מסוגלים לשקר, רק בני אדם מסוגלים לשקר ולהמציא. הרובוטים, המחשבים, אפילו מחשבים שמנסים להשתלט על העולם, מי שזוכר בסרט שליחות קטלנית, הם לא משקרים, הם מבינים את האמת, את העובדות המדויקות. לספר סיפורים זה פשוט מעבר להם. זה הכישרון של האנושות, של בני אדם בלבד. אז רבותיי, בשנה האחרונה, אנחנו גילינו שזה לא ככה. הבינה המלאכותית שהתפתחה, ה-GPT, כן מסוגלת לספר סיפורים. אפילו מסוגלת לספר סיפורים ולכתוב שירים לא רע בכלל. כלומר, היא אפילו כותבת ספרים. באמזון מתברר, יש עכשיו לא מעט ספרים שמתברר, נכתבו בידי בינה מלאכותית. התברר שגם הרבה מהדברים שהבינה המלאכותית מעבירה לשואלים, כעובדות, כאמת, זה בעצם סיפורים שהיא ממציאה. כלומר, היא יודעת טוב מאוד לשקר. הדבר שחשבו שהבינה המלאכותית לא תהיה מסוגלת, ועוד איך היא מסוגלת לשקר. אז אם היא מסוגלת לשקר, להמציא, כמו בני אדם, אז מי אומר שהיא לא תוכל לכתוב גם יצירות ספרות? אני יודע, לא ספרים עובדתיים, זה בטח שהיא מסוגלת, וכבר אתם קוראים בעיתונים ובמגזינים, מאמרים שבעצם הבינה המלאכותית כתבה. סיפורים ברמה של כל סופר אנושי, אפילו סופר מופת אנושי. האם היא מסוגלת לזה? הערכה שלי, אולי אני טועה, שעדיין אין לה בינה, ואולי גם לא תהיה לה אינטואיציה. אינטואיציה שבכל זאת יש לה משוררים לסופרים הגדולים. אינטואיציה שאיתה הם אפילו מסוגלים להעריך או לחזות את העתיד. אני לא חושב שהבינה המלאכותית עדיין או בכלל יש לה את זה, או יש בה את זה. ואני כן חושב שסופרים גדולים ומשוררים גדולים וקטנים מסוגלים לראות משהו מן העתיד ביצירות שלהם, יצירות השיריות. אני מאמין שיש אלפי אנשים, מאות אלפי אנשים, אולי אפילו מיליונים של אנשים, שיש בהם איזושהי יכולת של נבואה. כלומר, ברור שבעשרה מקרים כשאנחנו חולמים חלומות, ונראה לנו שזה נבואה של העתיד, 9 מקרים, מתברר שזה לא. אבל במקרה אחד, שאותו אנחנו בדרך כלל זוכרים מתוך 10, לפעמים, לא תמיד, מתברר שזה קרה במציאות. כלומר, יש איזשהו חוש. אני אתן דוגמה מדף הפייסבוק שלי. לפני שהחלה המלחמה שאנחנו נמצאים בה, חודשים אנשים חזו דברים כמו המלחמה הזאת. בדף הפייסבוק שלי היו 10 אנשים כאלה. דף הפייסבוק שלי יש בו אולי כמה מאות אנשים. אני די בטוח שגם בכל הפייסבוק אולי מאות אנשים חזו דברים כאלה. כלומר, יכולת החיזוי היא די מורחבת. ואני בהחלט מאמין שמשוררים במקרים מסוימים מאוד, אני מדבר כאן על משוררים, אני לא אעסוק כאן בסופרים של פרוזה, גם כי אין לי זמן, מסוגלים לחזות דברים, ואני אתן כמה דוגמאות. עכשיו, זה לא אומר שהם חוזים, אבל איכשהו הדברים שהם כותבים לשנה, לזמן שלהם, הם אפילו לא מדויקים לזמן שלהם, אבל מתבררים כמדויקים עשרות רבות של שנים אחר כך. דוגמה ידועה זה שיר של חיים נחמן ביאליק, שהוא כתב אותו ב-1931, ופורסם כאן בכתב העת של המקום הזה מוזניים, באחת שהוא היה עורך הראשי, שיר בשם ראיתיכם שוב בקוצר ידיכם. זה שיר שבו הוא תוקף מי שהם, כנראה פוליטיקאים ואולי סופרים עוינים, הוא תוקף אולי את שלונסקי, אולי הוא תוקף את ז'בוטינסקי, זה בכלל לא ברור מהשיר, ומאשים אותם בטמטום, בכל מיני דברים. עכשיו, זיוה שמיר שחקרה את השיר הזה, חוקרת הספרות, מסבירה למה אולי הוא התכוון, וגם מעירה כבדרך אגב שזה, אבל לא מתאים לשום דבר בדיוק. נכון שגם ז'בוטינסקי כתב מאמר נגד השיר הזה, גם שלונסקי כתב מאמר נגד השיר הזה, שניהם היו משוכנעים שזה נגדם, אבל זה לא באמת מתאים.
זה לא מדויק, זה, זה, זה לא היה, זה, כלומר, ביאליק כנראה התעורר מחלום רע, אולי הצטברו בו כל מיני כעסים ותסכולים איומים, וכתב את מה שכתב ופרסם את זה, וגם ז'בוטינסקי חשב זה נגדו, וגם שלונסקי חשב, אבל זה לא מתאים שום דבר, אבל אחרי עשרות שנים, כלומר, בשנת 2023 השיר דווקא נראה מאוד מתאים, כאילו, אולי הוא כתב את זה לזמנו, אבל זה מתאים היום. זה לא התאים לזמנו, אבל זה כן מתאים להיום. אני אקרא קטעים ממנו. אתם תבינו בדיוק. מה? כן. אני אקריא לכם. אתם תבינו בדיוק למה הוא מתכוון. בואו נאמר למשהו שהתרחש ביולי 2023. אולי ביאליק ראה אותו בחלום. על זה הוא כתב. ראיתיכם שוב בקוצר ידיכם, ולבבי סף דמעה. איכה דלותם פתאום, איכה חדלתם ישע. טוב, מה שפך התמיד מעל כל במה על קדקדיכם, דלף, מילים נבובות, מזרת מוץ ונאורת, להפוך יקר הגיגכם לשיקוץ משומם ולתואבה, והוא ממשיך והוא מקלל את הקבוצה הזאת של האנשים, ככל הנראה מאשיר פוליטיקאים, לכן ז'בוטינסקי כל כך התעצבן, שמחוקקים משהו שהוא מטורף בעיניו, הוא מתאר. בואו נגיד שזה מתאים כמעט בדיוק או ממש בדיוק לאירוע שהתרחש כאן ביולי 2023 בכנסת ישראל. אולי לזה ז'בוטינסקי, אולי זה ביאליק התכוון וזה יצא לו נבואה. יש לי עוד זמן? עוד שיר אחד קצר. אז יש עוד שירים כאלה. למשל, אבנר טריינין, משורר, גם חימאי במקצוע שלו, הוא היה מדען, כתב שיר בשם ימים באים, שהוא... כתב אותו בשנות ה-70, הוא תיאר מתקפה עתידית של הערבים, הערבים בשטחים, שמתקיפים את ישראל, זה נכתב לפני האינטיפאדה הראשונה, ומה שהוא מתאר שם, האימפריות הקורסות, כל מיני דברים כאלה, אם אתה קורא את זה היום, בשנת 2000, ראשית 2024, זה מתאים בדיוק לאירועים שמתרחשים בימים האלה, אז האם הייתה לו נבואה? כמובן שלזמנו כמו ביאליק, הוא פשוט מקצים ומגזים בטירוף. אבל איכשהו זה יוצא מדויק כעבור 50 שנה. ממש מדויק. ואני יכול להביא עוד שיר כזה של אמיר גלבוע מ-1974, אבל כבר אין לי זמן לפרט. אז אני חושב שיש יכולת נבואה במשורים ובסופרים. אני לא בטוח של הבינה המלאכותית, היא תוכל לחזות דברים, אבל היא תוכל להגיע לאינטואיציה המדויקת הזאת, ואם כן... אז באמת התחרות בבני אדם. תודה רבה לכם. ורק נזכיר שבשנות ה-70, דוד אבידן כבר הוציא ספר שכתב בעזרת בינה מלאכותית. זאת אומרת, גם אז המשוררים היו לפני המחנה. ואם אנחנו מדברים על משוררים, אז אני רוצה להזמין בבקשה אל הבמה את דוקטור חדי איתן, שתקרא מהשיר שלה, את השיר שלה, סליחה, שנקרא מטמורפוזה ב'. אני לא כל כך מודאגת מקץ הספרות ולא מהבינה המלאכותית, כי הצורך לכתוב זה לא רק העניין של האינטואיציה, הצורך, תודה, הצורך לתת מבע לנפש היה קיים תמיד, יהיה קיים תמיד, הוא הווה תמיד, ואנחנו רואים את זה כמו שציינת אוהד וכמו שאתה ציינת, יש פריחה ברשת. ודווקא לאור הצמצום בלימודי הספרות, אנחנו רואים פריחה, אני רואה את זה למשל בביקוש הרב לסדנאות כתיבה יוצרת, כל התלמידים שמבקשים לעשות עבודות גמר ומחפשים בנרות מנחים, מורים לספרות שהיו, שיכולים להנחות אותם. אז כך שאני לא מודאגת שיהיה קץ לספרות. הספרות ובפרט השירה יכולה לעזור בתהליכים חינוכיים, בפתרון בעיות, קונפליקטים בכל גיל. כמחנכת לשעבר בתיכון, העבודה החינוכית שלי
שולבה תמיד בטקסטים שיריים, ובלי קשר לתוכנית הלימודים, אני מדברת על שיעורי חינוך. הלימודים היו חווייתיים לתלמידים, והותירו בהם חותם, הם התחברו אל הטקסט. ברגע שאתה לא מחנך באופן ישיר, אלא באופן עקיף, דרך טקסט ספרותי, לא משהו שנוגע להם, אירוע ישיר ולא חינוך והטפת מוסר, הדברים משאירים חותם מאוד משמעותי. באופן מפתיע, חלק מהתלמידים האלה, אפילו בכיתות שלא ציפיתי, כמו בכיתות אתגר, שזה הכיתה הכי, היא ברמה הכי נמוכה, שלא מצפים ממנה כמעט לעבור בגרות, רק שלא יהיו ברחובות. גם מהם היו לי תוצרים מדהימים של תלמידות שהפתיעו ולמדו ספרות, כך שאני לא מודאגת, אני מאמינה שהצורך הזה בלתת מבע לנפש הוא תמיד יתקיים. הפריחה הזו ברשת היא טובה, יש מי שהיה מודאג ממנה, אני חושבת שהיא טובה. היא נותנת בהחלט מקום לקונפליקטים שמלווים כל אדם ואדם במדינה שלנו, במיוחד לאור האירועים שקורים. אני מקבלת יצירות וגם עורכת ספרים של הלומי קרב, ואני מגלה שאני הלומת הלום קרב, ולכן אני בגפי. ואני בטוחה שכמוני יש הרבה מאוד נשים הלומות הלומי קרב, ותודה לאל שהצעירים לפחות לא מדחיקים ונותנים לזה מבע בספרים. אז אני לא אתפוס, לא רוצה להמשיך לדבר למרות שהכנתי עוד כמה דברים. אני רוצה לתת, בחרתי לקרוא דווקא שיר שקשור לנושא הארס פואטי הזה וקשור גם לאירועי אוקטובר. חטיפי מילים. הבלות התלות במילים, אוחזות לב חטוף בחוטים דקים, נרקמים בחמאס לב ברשת, ביניהן שתיקה מהוססת, ממתינה, ליציקת הבטון של הודעה רשמית. העדיף האב את ילדו הרוג מילדו המת יום יום במנהרת בטון של בני אבלה. זרעו הרס וחמאס, חטפו זקנים צעירים נשים וטף, מתעללים בקרובים, מפיצים תרמית ללא ניד אפאף. מה עובר על הנערות החטופות? ומה חושבות האימהות? ליבי חרד לנחש, עולה באש. איך נשוב לחיי שגרה וחלומות מנופצים ודלת הממד, ודלת ממד הלב שבורה? אני חוזרת על השורה האחרונה. איך נשוב לחיי שגרה, חלומות מנופצים ודלת ממד הלב שבורה? תודה. השיר הזה מאוד מרגש, הוא רק קלקל לי את ההנחיה. השיר של רחל שהופיע בגיליון, נפתח בתיבות מילים בהיזון חוזר. שדווקא המילים האלה הם בעצם מפתח להבנה של מה שהיום הוא מה שאנחנו קוראים לו בינה מלאכותית. כי הצ'אט GPT הזה שאנחנו קוראים לו צ'אט GPT הוא בעצם מבוסס על דבר במדעי המחשב, שנקרא LLM, Large Language Model, ומה שקרה שם בעצם זה שהוא מלמד את עצמו שפה, בזה שהוא כל פעם מנחש את המילה הבאה ורואה אם יוצא לו ג'יבריש, ואם יוצא לו ג'יבריש הוא מקבל ציון נמוך, וחוזר עוד הפעם לנסות עוד הפעם מילה אחרת, וזה ממש מילים באיזון חוזר, ככה נוצר הצ'אט GPT. הצ'אט GPT לא משקר, כי צ'אט GPT הוא לא מנוע שיש לו צ'אט GPT הוא לא מנוע שיש לו תובנה של להבין את הסיפור כולו. הוא מנוע שתכליתו העיקרית היא לנחש את המילה הבאה. סטטיסטית, עם כל מיני מודלים, טנסורים, לא משנה, מיליון פטנטים, אבל בעצם המהות שלו הוא מודל סטטיסטי שאומר, אני רוצה לנחש את המילה הבאה, את הפרזה הבאה וכו'. אין לו את התודעה לעשות את השקר בינתיים. בינתיים. כי חוץ מה-LLM האלה, יש גם מודלים אחרים שהם מודלים שמבוססים על אובייקטים, ואז כן אולי יהיה להם יכולות לשמור על
על נרטיב, על, על איזושהי קשת כללית. אם כבר נכנסנו לעובי הקורה הטכנולוגית, אז נקרא לבמה את פרופסור דוד פסיג, ראש המעבדה למציאות מדומה בבית הספר לחינוך של אוניברסיטת בר אילן, שיספר לנו מה הוא חוזה לעתידו של עולם הספרות. כולם חושבים שאני יודע מה הולך להיות בעתיד. אני רוצה להתייחס שתי סוגיות שאני חושב שהן רלוונטיות פה לאווירה הזו. קודם כל, אני לא מאמין שאנחנו בסופה של תקופה של ספרות או של יצירה ושל... תשכחו, אל תקשיבו לכל החבר'ה האלה. והסיבה היא בנויה על שני צירים. כשאנחנו מנתחים את השפה ואת היצירה האנושית, באופן כללי, אנחנו מנתחים שני דברים. אחד, זה מה שנקרא באנגלית modes of expression. זאת אומרת, הכלים בעזרתם אנחנו מביעים את עצמנו. השפה היא כלי. נקרא לה טכנולוגיה. יש אנשים שלא אוהבים את המילה הזו. אגב, מישהו יודע מה פירוש המילה טכנולוגיה? תעזרו לי. אני מרגיש ככה סמינריון. מה פירוש המילה טכנולוגיה? מאיפה זה בא? יוונית בטח, לוגיה זה... כן, אבל מה זה? אז כולם חושבים זה טכני, מכני, וזה לא נכון. טכנוס ביוונית עתיקה זה אומנות. כן. טכנולוגיה זה כלי, זה mode of expression של כלי הבאה מאוד עמוק של הייצור האנושי. בואו ניתן לכם דוגמה. בין מה? בין ארס, ארס ביוונית זה ארט. ארט, אוקיי, לא. לא, טכנו זה אומנות, אומנות. אומנות. אוקיי, לא אומנות, אומנות. אומנות. אומנות, ארט, ארט ממש, אוקיי? בואו נתן לכם דוגמה. זו טכנולוגיה, נכון? אז כולם חושבים מה המטרה שלה? זה לעשות לנו את החיים קצת יותר נוחים, קצת יותר מעניינים, וזה לא נכון. הדבר הזה, אפשר היה לפתח אותו, מי שפיתח אותו, זה בגלל, אתם יודעים מי פיתח אותו? יודעים? סטיב ג'ובס. אוקיי, מה עמד מאחורי זה? הרי כולם צחקו עליו בהתחלה כשהוא הוציא את זה והראה את זה. ולמעשה הדבר הזה תומן בחובו שני דברים עמוקים מאוד, שעושים אותנו יצורים אנושיים ותבוניים. האחד, שאנחנו לא מקבלים את תנאי הגוף שלנו כפי שהם. אנחנו רוצים כל הזמן לדחוף את המעטפת של הגוף שלנו. אוקיי? במה הדברים קשורים לזה? אני רוצה שהקול שלי יישמע מקצה עולם לקצה עולם. זה לא מספיק לי שרק אנשים קרובים אליי ישמעו אותי. אז אני רוצה שהקול שלי יישמע. זה לפרוץ את הגבולות הפיזיולוגיים שלנו. ולכן אנחנו מפתחים טכנולוגיות, ואני יכול ללכת איתכם כמעט לכל תחום. ולהסביר לכם שרק מי שמבין טכנולוגיה בדרך הזו, של צורת הבאה מאוד עמוקה, של פחדים, של שאיפות, של קשיים, הוא שמפתח את הדברים האמיתיים. אחרת זה סתם, אתה עושה עוד איזו אפליקציה שלא שווה כלום. פריצות הדרך האמיתיות זה זה. אוקיי? אז אנחנו למעשה מפתחים טכנולוגיות, בעזרתם אנחנו יכולים להביע דברים שלא יכולנו להביע קודם לכן. הרי כשאדם פיתח את ה... אני יודע מה, את השרבוט באילוגריפים נגיד, אוקיי? תמונות. זו, היה לו פלטפורמה עליה, יכול לעשות אבן שיכל היה לחרות עליה, אבל הציורים הללו באו להביע דברים עמוקים. הציורים הללו לאט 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 הפכו להיות יותר ויותר ויותר מורכבים, והיום אנחנו, יש לנו בידינו שפה שהיא כל כך מורכבת, שאתה צריך לשלוט בה כדי בכלל להביע את עצמך. אוקיי? Okay? זה הפך להיות מסובך להשתמש בשפה. אנחנו היום מפתחים טכנולוגיות שבעזרתם נוכל להביע דברים יותר עמוקים אשר השפה מאפשרת לנו. אתן לכם דוגמה. אני במעבדה שלי שנים, אני עובד בשתי טכנולוגיות. אחת נקראת virtual reality, היום כולם יודעים מה זה. והשנייה זה brain computer interface. אז תלת ממד כולכם מכירים, השנייה אולי פחות, זה כאלה קובעים קטנים שאנחנו משדרים בעזרתם מחשבה למחשב.
עכשיו, יש אנשים שרק אתם שומעים את זה, נבלים. אוקיי? אבל אני אספר לכם מה אפשר לעשות בשתי הטכנולוגיות הללו שאי אפשר לעשות במילים. אבל זה לא אומר שהמילים יתבטלו. זה אומר שאנחנו מפתחים טכנולוגיות שבהם, בעזרתם אנחנו מביעים דברים עמוקים מאוד. וככל שאנחנו מפתחים דברים, טכנולוגיות בעזרתם אנחנו מביעים דברים עמוקים, גם דרכי הבאה הקודמות מקבלים משקל חדש. אז בואו ניתן לכם דוגמה. כמה נכתב על החוויה הזו שנקראת אהבה? לא יאומן, נכון? אבל יש כל כך הרבה סוגים של אהבה, אבל אין לנו הרבה מילים לאהבה. יש לנו מעט מאוד, אוקיי? המילים הנרדפות של אהבה הן ממש מעטות לעומת החוויה הזו של אהבה והווריאציות שלה. אז ניתן לכם דוגמה נוספת, שנייה, שאפשר לעשות אותה, אני אחזור לאהבה מיד. למשל, המילה מוות, החוויה הזו של מוות. מילה כל כך קשה, חוויה כל כך קשה. קשה מאוד להביע אותה, אתה צריך ספר כזה כדי לתת איזו חוויה קטנה של מה זה הדבר הזה של אובדן או של מוות. אבל הייתה מישהי לפני 20 שנה כבר, שפיתחה עולם וירטואלי תלת-ממדי, שאתה נכנס אליו ואתה 3 דקות, נכנס אליו, מוריד את הכובע ועושה אהבה. אין מילים, אבל היא הצליחה להביע אהבה בדרך חדשה לחלוטין. אבל עדיין, כדי לתקשר אותה עם כולנו, שלא היינו בתוך הכובע, היא אמרה את המילה אהבה. אוקיי? אבל ברגע שהיא אמרה את המילה אהבה, אחרי החוויה, זה הייתה מילה אחרת, עם משקל אחר, עם אינטונציה אחרת וכן הלאה. אותו דבר, אגב, היא עשתה עם מוות. אנשים נכנסו ל-5 דקות, 5 דקות. לא ספר שאתה צריך לקרוא אותו שבועיים. אלא 5 דקות חוויה וירטואלית, ואנשים יצאו ואמרו, אובדן. עכשיו, אנחנו מפתחים למעשה כלים שבעזרתם אנחנו משפרים את דרכי הבאה שלנו. שום דבר לא בא במקום. אנחנו הכרנו את זה, אמרו לנו את זה לאורך שנים, שיבוא הטלוויזיה ותחליף את הנייר ותחליף את והקולנוע יחליף את הטלוויזיה, ואחר כך אמרו הטלוויזיה תחליף את הקולנוע, שיגעו את כולנו. יותר ויותר, ככל שיש לנו דרכי הבאה חדשים, אנחנו משתמשים בדרכי הבאה הקודמים עם עומק הרבה יותר גדול. ומכיוון שאין לנו הרבה זמן, אז אני לא יכול להרחיב יותר בסוגיה הזו, אני חושב שזו נקודה חשובה שכדאי שנכיר. המילים רק הולכות ומתרבות, הייצור האנושי ממציא כל הזמן מילים, וכל הזמן דברים שמביעים ניואנסים יותר ויותר ויותר מורכבים, לחוויות שכולנו חווים. וזה אינסופי. אז יכול להיות שסוג מסוים של ספרות נגמרה, כי היא הביעה דברים שכבר לא מורכבים, כפי שאנחנו היום כבר אנשים יותר מורכבים. ולכן, בהתחלה, ChatGPT ייתן לנו עוד איזה וריאציה למילים שכבר יש לנו, ואולי יוסיף לנו משהו קטן, אבל זה קטן, זה כלום. אנחנו כיצורים תבונים, אנחנו הולכים ומתפתחים. אני לא יודע כמה מכם יודעים, רק ב-50 השנים האחרונות, ה-IQ בעולם עלה ב-17% בממוצע. ורק 50 השנים האחרונות. עזוב, כי אתה קורא יותר מדי עיתון ורואה טלוויזיה. עזבו, אל תקראו עיתונים ולא טלוויזיה. זה משהו אחר, צריך לראות נתונים. אוקיי? התחושה היא תמיד ככה. הנה, אמרו איזה דור של טיק טוק, וכשצריך להילחם, הוא נלחם פי כמה יותר טוב, כשאנחנו היינו לוחמים. אל תסתכלו על מה שנקרא הדבר המקובל בתקשורת. זו נקודה שאני חושב שמספיק בשביל הדקות הללו. אני רוצה אבל נקודה נוספת. כפי שאמרתי, אנחנו כל הזמן רוצים לדחוף את המעטפת. אנחנו לא מקבלים את התנאים שלנו כתנאים, נקרא להם אבסולוטיים או אולטימטיביים. אנחנו כל הזמן, משום מה,
אנחנו רוצים כל הזמן לדחוף את המעטפת. אז עשינו את זה. אנחנו דחפנו את המעטפת של הגוף שלנו לאורך אלפי שנים. בהתחלה אמרנו, מה זה ללכת ככה? אני רוצה ללכת יותר מהר. אז התחלנו לרוץ. אבל זה גם לרוץ, מה זה? 6 קילומטר בשעה, זה כלום. אז פיתחנו גלגל. אגב, לא המצאנו גלגל. פיתחנו גלגל. זה כמו החבר'ה שאומרים, גילו את אמריקה. אף אחד לא גילה את אמריקה, אמריקה הייתה שם. רק שמנו לב אליה. אוקיי? אז אותו דבר, אחר כך, אני לא צריך להתחיל את כל, את כל הסיפור, אחר כך אפילו כנפיים שאין לנו, פיתחנו, ואנחנו עפים. במאה ה-20 עשינו דבר בלתי רגיל. אמרנו, בוא נדחוף את המעטפת של הקוגניציה שלנו. בוא, הזיכרון שלנו לא מספיק טוב, אז נחפש מכשירים כאלה שיזכרו פי כמה יותר טוב. ואחר כך אמרו, לא, זה לא מספיק זיכרון, בואו, שזה צריך שיאבד מספרים, ואחר כך שיאבד מילים בכמויות אדירות, כדי שיחכה איך שאנחנו מדברים. אבל זה כלום, זה רק קוגניציה. צ'אט GPT הזה, ויש עוד כמה דברים מאוד חדשים, אגב, שיוצאים שיפחידו כל הזמן אנשים, אתה קצת הזכרת, אבל יש משהו גדול שכולם מפחדים שזה באמת יצא, אבל זה רק פחד, כן. דרך אגב, הסיפור של אלטמן, שפיתרו אותו, החזירו אותו, וזה זה בגלל משהו מאוד מעניין שמתרחש מאחורי הקלעים, שהוא באמת יכול להיות משמעותי, אבל אני חושב שהוא לא כל כך משמעותי כמו שאנשים חושבים. אבל מה זה בסך הכל כל הדברים הללו? כל הדברים הללו זה בסך הכל לדחוף את המעטפת של הקוגניציה שלנו. אבל האמת היא שזה לא דבר המאפיין את הייצור האנושי. זה לא הקוגניציה, יש בעלי חיים הרבה יותר חכמים מאיתנו, מתקשרים בדרך שאנחנו לא מתקשרים. הרבה יותר מאיתנו. זה לא מה שמאפיין אותנו. מה שמאפיין את הייצור הזה, זה מה שאנחנו קוראים לו התודעה. זה כשאני יודע, אני יודע שאני יודע. רק על המשפט הזה זה דבר בלתי רגיל. ועוד לא התחלנו בכלל אפילו להגדיר מה זה תודה. יש כל כך הרבה אנשים שניסו להגדיר, אבל זה חמקמק, אף אחד לא יודע מה זה. זה כמו עוד לא התחלנו להגדיר מה זה אדם. או אהבה. אה? או אהבה. או אהבה. או שנאה. לא, עוד לא התחלנו. זה אומר שיש עוד תחום אדיר של חשיבה, של יצירה, שאנחנו בכלל עוד לא התחלנו אותה. ואנחנו נצטרך להביע אותה גם בכלים הישנים וגם בכלים החדשים שלנו. וזה הולך לשנות. רעצם זה שאנחנו נתחיל רק סוף סוף לטפל בסוגיה הזו, מה זה תודעה, איפה היא נמצאת, האם אפשר למדוד אותה, האם אפשר לשפר אותה, האם אפשר להרחיב אותה, האם אפשר לחבר אותה עם אחרים. בדרכים חדשות, הרי חיברנו עד עכשיו את האינטלקט ואת הרגשות בעזרת מילים, אבל זה לא הדבר שמאפיין אותנו. באמת, זה הדבר הזה שנקרא תודעה. אנחנו רק התחלנו להיות יצורים מודעים למה שאנחנו עושים. כל המילים שאמרתי כרגע, ניסיתי לטפל בהם בספר שעומד לצאת בעוד חודשיים. תודה רבה. בכל זאת יש פה נימה אופטימית מסוימת, אז עכשיו כדי להחזיר אותנו ל... מסוימת, הייתי מאוד אופטימית. אז כדי להחזיר אותנו לעולם הספרות, אני רוצה להזמין לבמה את שוקי גוטמן, משורר ומייסד אסכולות פואטיקה, אשכולות פואטיקה, שירי העברית לעם. הוא נמצא פה גם בכובעו כנציג אגודת הסופרים, שאצלה אנחנו מתארחים היום. תודה רבה. תודה אוהד. אני כאן כדי לברך. אז שלום, ערב טוב לכם ולכם. אז אני שמח שאנחנו משיקים היום את הגיליון החדש של נכון, כתב העת, בשם אגודת הסופרים והסופרות בישראל. אני מברך את פרופסור ציון ברטנה על פועלו הספרותי בכלל ועל ההוצאה לאור של נכון ככתב העת שנותן במה לעיסוק בספרות בעתיד.
כולנו חיים היום בעידן של אי-וודאות, מתמודדים עם שינויים ברמה הציבורית, ברמה החברתית, תרבותית ואישית, וצמאים לדעת, כמו שראינו כאן, מה צופה לנו העתיד, ואם וכיצד עלינו להערך אליו. אז פרופסור אורציון ברטנה, ראשית אני מברך אותך על מתן הבמה למחשבות על כך. זה סוג של עצירה והתבוננות בתהליך היצירה. והערב הזה, שאנחנו מקיימים שיח בנושא הזה, האם זה קץ הספרות הנכתבת והנקראת בצל העידן הטכנולוגי, אני חושב שהסוגיה הזאת היא מרתקת מאוד, מעין כמותה, ומכילה תובנות רבות. עצם העיסוק בה חשוב מאוד. אחד הדברים שאנחנו מרבים לעסוק בו, זה כמו שראינו, זה הבינה המלאכותית בעולם התרבותי. הבינה המלאכותית נמצאת כאן. ובאמת מה מהותה, מה יהיה תפקידה בתהליך היצירה שלנו כסופרים וכמשוררים. שימו לב, מי שראה שבעטיפת הגיליון החדש של נכון, נכתב ברקע בריאת האדם, הציור של מיכל אנג'לו, יד רובוט מסייעת ליד אנושית. אז מי שראה את המשפט הזה, אז אני רוצה לאחז בכך, כי זה אולי ביטוי מעולה לתפקיד אפשרי של הבינה המלאכותית ככלי יצירתי. אולי בעצם נוצרת או תיווצר ספרות מסוג אחר, המסתייעת בבינה מלאכותית, אבל כמובן צריכים לתת לה קרדיט. ספרות זו נכתבה באמצעות בינה מלאכותית. כמשורר אני נזכר שכאשר התרחבה במחוזותינו שירת הספוקן וורד, היו כאלה שטעו, האם זו פואטיקה בכלל? האם ניתן להשוותה לשירה אומנותית? האם ניתן להשוותה לשירת אלתרמן, גולדברג, רחל, נתן זך, זלדה? בשלב מסוים עלתה התובנה, אולי התקבע שזו שירה מסוג אחר, אולי לא מדברת לכל אחד ואחד, שהיא בעצם מכוונת להקראה בפני קהל. אבל המשמעות שלה שרבים התחברו אליה ובאמצעותה הם נחשפו לעולם השירה בכלל. ייתכן מאוד, אפרופו שאנחנו מדברים על קטע ספרות, ייתכן מאוד שהאתגר שניצב בפנינו, האם בא קטע הספרות האותנטית בעולם? הקול הספרותי הייחודי, הקול הזה שנכתב בכוחות עצמאיים ופנימיים. ולכן השאלה המתבקשת אולי, האם במסע היצירה בשימוש בבינה מלאכותית ככלי יצירתי אוטומטית, אנחנו מאבדים משהו בדרך, אולי את הדמיון, האם נשמרות הרגשות, החוויות, באופן אמיתי ומקורי, באופן שאנחנו ככותבים, חפצים, מתכוונים, אולי זה משהו אחר, אולי זו הזדמנות לקרב אותנו אל קוראים, או להרחיב את קהל היעד הזה. אני חושב שהכל תלוי בנו, ככותבים, כיוצרים, כסופרים, כמשוררים, אנו יוצרים את ספרות העתיד. וההחלטה היא שלנו, האם אנחנו נעשה בה שימוש, ואם בכלל, ועד כמה נעשה שימוש בבינה מלאכותית, האם זו תחלחל לתוך היצירה שלנו, לתוך הספרות שלנו, האם ניתן לה להשתלט על היצירה שלנו, עד כמה הכלי הזה ישלוט בכל הספרותי הייחודי ובזהות האישית שלה ובערכה. שיח פורה לכולנו ובשורות טובות. תודה רבה. אבל אולי בכל זאת, לפני שאנחנו מקבלים את הבינה המלאכותית לאיגוד הסופרים והסופרות העבריים בארץ ישראל, בואו נתאם עוד יצירה סופרותית שהופיעה בגיליון האחרון של נכון, המספר 11. יש שם סיפור בשם הזרג או החום, שכתבה שולה ברניה, שבונה, בוחן בעצם את הגבולות בין פנטזיה להזיה, בין מציאות מדומה כזאת או אחרת, מה שנקרא. שולה, בבקשה. ערב טוב. קודם כל אני רוצה להודות לאורציון בקטע של הלגיטימציה לכתוב דיזוטופיה ואוטופיה, וזה ממש נותן לי הזמנה לדמיון מחדש מדי גיליון, ברגע שנחשפתי לקיומו, כי לא תמיד הייתי מודעת
לקיומו. אני אתחיל דווקא בפירוט ובפירוש של הפשר של הסיפור, ואחר כך אני אקרא ממנו טעימה קטנה, כי באמת להגיע לשם כזה זרק זה די העזה, בכל אופן מי שמכיר אותי. אז אני מתחילה דווקא בקטע של המשמעות. אז ככה, בעצם זהו מסע שלקחתי אותו עד הקצה, אבל הוא התחיל בצורה אסוציאטיבית. הוא גם אישי וגם אוניברסלי. זה מתחיל מהדאגה שלי כאימא לביתי שירדה מהארץ. זאת העת בה נכתב הסיפור. החשש שתישאר שם, מרד נאורים, בנו, בהורים, שאנחנו מייצגים בעיני עצמנו את הציונות, אהבת הארץ, ריקודי עם, שירה בציבור, ובהדרגה, תהליך ההתפקחות ההדרגתי שלי והבנתי את החלטתה להשתקע שם. סיום הסיפור מייחל לפנטזיה של המציאות הפנטסטית שלא התרחשה. ההורים כמייצגי סמכות והמרי בסמכות, משם באסוציאציה מרי האדם נגד האל, ובאסוציאציה זו הובלתי לגן עדן, מכאן לנחש, הנחש לחטא, הפרת הסדר של מסגרת הבית, כשם שאופר נגד האל בגן עדן. נוח היה לי להעניש באלף את האיבר הגברי לכדי אדם, בעל סגולות של עדינות ורוך, לצד התוקפנות ומנהיגות. מובלה פה הלגלו כמובן, בחטא מקופלים הרע עם הטוב. כך הנחש מהמיתוסים הקדומים שאנחנו הכרנו מהשומר, שהוא מגלם גם את המדיח, גם את המסית, מצד גם הגואל והמרפא. אז הבת או הנערה בסיפור מחליפה מנהיגות הורית באחרת. זאת עקב שינוי ומעבר בחייה לעולם אחר ולשפת קודים שונה. טבעי כי אדם ממוצע מייחל לשינוי בחייו, למשמעות, לנשגב, מעבר לנראה, לשבור את השגרה, לחוות ריגושים סוערים. זאת הרפתקנות וסקרנות שגוברים פה על הביטחון והמסגרת. לצידן, עם הביע רצון לנירוונה, ולא יכולים הסערה והשלווה לדור זה לצד זה. בעצם המורכבות והסתירות שולטות בנפש האדם מאז ומתמיד, מטלטלות אותו. קרצתי פה לכמיהה לשוב לגן העדן על כל השפע והפראיות שבו, בידיעת הנערה ששוכן פה הנחש, הזרג, העליתי באמצעותו את מוטיב המנהיג והמובל, צורך שקיים בין שני בני אדם לדעתי. כמו הנחש שהוביל ופיתה את האדם לחטא, כך כאן. בין השאר ייחלתי לעולם ירוק וטהור, ללא זוהמה, להרמוניה מיוחלת, לכדור ארץ ירוק ונקי. הדגשתי בסיפור את ההרגל הנאורים והחשש מהזקנה, הבלוט והעין. אולי קינאתי כאן בנעוריה? הכל פתוח בפניה. הגאולה באה מכיוון השריפה. אבסורד שפותרת בעייתה בציון העובדה המרה שההרמוניה אינה נצחית גם בגן עדן. אך המחזוריות בטבע כן, שונה מאיתנו. באירוע ניכרות תכונותיה כמייצגות בני אדם, השאיפה לשינוי, הדורשת העזה, תושייה ואומץ, כבכל מעבר, בלעדיו תתרחש נחמצות. ההורים מול הנערה, מתקיים מרד נעורים, כן או לא? תגלו. האם הנערה מממשת את החלומות שלי? גם זה יהיה בסיפור. אני אתן עכשיו קטע קצר מהסיפור בשביל הטעימה. בוקר אחד אביבי, ללא כל הודעה מוקדמת, נכנס בדלת זרק בגודל אדם קטן, קטן מידות. היה עליו כובע מצחייה, שמות בצורה אבירית, בפיו היה תקוע סיגר מאיר, חליפה מאועה, נעלה מוקסין מאור תחש, ובעיניו חיוך ממזרי המכוון למטרה לשמה הגיעה. נפעמת במיטתה חשבה שהנה בא אביר בצורה כה מוחשית, שאפילו הוריה לא יכלו לחלום על דבר כזה. לינדה החלה מצטחקת במיטתה למראה, ויחד עם זה חשה פיק ברכיים עירה גדולה. אולי זו הערה או התגלות? מה זה? היא הרי אינה מאמינה בניסים, ודאי לא משמיים. החליטה להתקרבל היטב תחת השמיכה,
אולי המראה יחלוף, אך להפך, הזרק קרב אליה אט אט, קיבע את הסיגר בעדינות במאפרה, ניער קלות את ידיו והחל מיטיב את, את השמיכה מעליה כדי שיחם לה. כלל לא היה לה קר, היא הזיעה מרוב לחץ, ובכל זאת היה לה נעים שמישהו מטפל בה. הוא הסיר מעל מצחה קבוצות שיער פרועות וליטף אותה ברגישות עזה. בשלב של אילפון מה קלטה ש... היו סקרנים, אז... תודה רבה. הסופר הבא שנזמין לבמה הוא ברי אלסופין. הסיפור של הנאמנות נותן אמון רב מאוד ביכולת שלנו לתכנת. וזה אמון שבעולם של היום שבו מחשבים עושים לא כל כך מה שאנחנו חשבנו שהם יעשו, מה שנקרא emergent properties, יש להם תכונות שפתאום צצות, שהן לא בדיוק צפויות, אולי הוא אמון קצת גדול מדי. ברי, בבקשה. שלום. ערב טוב לכולם. אני רק אגיד קודם כל שאני במקצועי מורה לאנגלית, ולה-AI יש לו נוכחות והשפעה עצומה כרגע בעולם ההוראה, בין אם זה להבין האם התלמיד הגיש עבודה שלו, או עבודה של עוד עבודה של... זה ככה יותר טוב? אוקיי. אז בין אם לנסות להבין האם התלמיד הגיש עבודה שלו או של ChatGPT, ובין אם זה שרק אתמול אני בהשתלמות של להשתמש ב-AI בעבודה שלי, זה פחות קשור לסיפור. אני אגיד כמה מילים על הנושא של הערב קץ הספרות. אני מאמין באמונה שלמה שתהיה דרישה מצד קוראים לקבל יצירה שיש איתה התחייבות שזה נכתב על ידי אדם ולא על ידי מכונה. כמו שאנשים דורשים, אני רוצה לדעת אם העגבנייה הזאת היא מהונדסת גנטית או לא מהונדסת גנטית, אנשים ידרשו את זה, אנשים ירצו לדעת שבן אדם כתב את זה, שהם יוכלו לגשת אליו ולהיות סטוקרים שלו אם הם רוצים. לך תהיה סטוקר של בינה מלאכותית שכתבה סיפור. אני מאמין שאנשים ידרשו את זה. אם יש לי 7 דקות, יש סיכוי שנספיק את הסיפור עד סופו. המיקרופון... אין בעיה, אין שום בעיה. אנחנו נעצור באמצע כדי שיהיה קצת סקרנות. הסיפור הופיע גם בפנטזיה 2000, המגזין האינטרנטי, אז אם מישהו הסקרנות תהרוג אותו, יש עותקים, ויש גם את פנטזיה 2000. מקום טוב מבחינת המיקרופון? כן? אוקיי, הסיפור נקרא נאמנות. תורין אורירדן, נשיאה של פדרציית מושבות חוץ ארציות, ותיקה ומבוססת, ישב בנינוחות בתרקלין האירוח הנשיאותי. על הספה לשמאלו ישבה בדריכות כלשהי ביתו שנון. לנערה מלאו זה עתה 18, ומזה שנה וחצי היה אבי העסוק בחינוכה הפוליטי. הנשיא עבר על המשך סדר יומו שהופיע מולו על גבי תדפיס נייר מטעמי ביטחון מידע. גם ביתו לא הורשתה להכניס כל אמצעי טכנולוגי לטרקלין, ולכן המשיכה ללמוד למבחן הבגרות הקרוב שלה מחוברת מודפסת. הטרקלין לא זכה בכדי בכינוי החדר המלבני. היה זה אולם מלבני גדול, שעל קירותיו התנוססו עשרות דיוקנותיהם של נשיאים ונשיאות לשעבר של הפדרציה. מרבית הדיוקנאות אותרו במסגרת זהובה, מעטם בכסופה. אביה של שנון הבהיר לה היטב את דעתו על הנשיאים הכסופים. מדי פעם הציצה שנון בטבעת חדשה שיתרה את קמיצתה הימנית. הייתה זו מתנה מאביה ליום הולדתה האחרון. טבעת זהב משובצת באבן חן כחולה ונאה. מדי פעם הרימה את מבטה לעבר דלת כניסת האורחים בקצהו המרוחק של הטרקלין. הזכר לי שוב מדוע אנחנו נפגשים עם הקולונל הזה, היא אמרה. גנרל, השיב אביה, אינך צופה בחדשות? לא עכשיו, אבא, אמרה שנון והרימה בתוכחה את החוברת. מבחני הבגרות, זוכר? כן, בוודאי. הגנרל טריפנהורן חוזר אלינו עם הישג צבאי חשוב. הצליח לדכא ניסיון התבטלות של אחת המושבות באיחוד. הצליח היכן שרבים לפניו נכשלו. הידד למנצח, הוסיף הנשיא אורירדן באוקסנות, מחווה בידו מחוות כבוד ליצנית. מדוע אתה שונא אותו כל כך, אבא? כי הוא האיום הכי גדול על הכהונה השנייה שלי, ואני אמות לפני שהופיע על הקירות האלה במסגרת כסופה, אמר הנשיא והביט בבוז בקירות שסביבם. איך הוא מהווה איום על הכהונה השנייה שלך?
כי לצערי כבר הבטחתי את תפקיד המינוי של ראש הצבא לגנרל אחר. יכולתי למנות את ריפנהול ולנטרל אותו פוליטית לשש השנים הקרובות. מבחינתי שיתמודד אחרי כהונתי השנייה. מבחינתי שינצח, מה לי אכפת? אבל המנוול ניצח בשדה הקרב. ועוד עכשיו, נותרו לו עוד שנתיים בצבא. אבל הוא כבר לא ימונה לראש הצבא, אז בשביל מה לא להיתקע שם? הוא יבקש שחרור מוקדם. אני יודע שכבר קיימת התארגנות להריץ אותו נגדי. אם הוא ישתחרר עכשיו, תקופת הצינון שלו תסתיים בעוד שנה. ומה קורה בעוד שנתיים, שנון? הבחירות. בדיוק. תעמוד לרשותו שנה שלמה לנהל מסע בחירות בתור גנרל עטור ניצחון. אין לי סיכוי מולו. אתה לא יכול לקנות את הנאמנות שלו איכשהו? נאמנות? הגיב אביה בפליאה. נאמנות אי אפשר לקנות. המושבה היא הפסיקה להיות נאמנה והיה צריך להכניס אותה לתלם בכוח. לא, יקראתי. נאמנות היא משאב נדיר, כמו מינרלים שהמתיישבים המורדים האלה יושבים עליהם, מורדים לשעבר. אתה לא יכול להבטיח לו מינוי לשר ההגנה, בתמורה לכך שלא יתמודד מולך? שאלה שנון, מינוי עכשיו, הבנתי שאתה יכול להחליף שרים באמצע הכהונה. שר ההגנה, התפלא אבי אף יותר, השתגעת, זה כמו לתת לו את הניצחון בבחירות על מגע של כסף. כסף, חה. הוא יישב בממשל שלי ויסקוף כל היסק צבאי לזכותו, וכל כישלון יעביר אליי. ואנשים יאמינו לו, כי המילה גנרל מופיעה לפני השם שלו. הוא יתמודד מולי וינצח, ועוד מתוך המפלגה. ההשפלה תהיה עצומה. לא, אני צריך למנות אותו לתפקיד חסר משמעות, כמו שר החקלאות או החינוך. יש שר חינוך בממשל, התפלא שנון. את רואה? הגיב הנשיא אורירדן. אני אעצור כאן ותוכלו להמשך לקרוא את ההמשך בבית. תודה רבה. אז כמו שאני חושב הרבה אנשים פה נטלים בתקווה הזאת, שלבינה המלאכותית עדיין אין באמת דמיון. אין לה את היכולת באמת להמציא דברים, כמו שאמרנו, בינתיים. ובאמת אולי אחת הסכנות הגדולות, הסכנה הגדולה ביותר, שמוצבת היום לעולם הספרות, היא סכנה שהיא סכנת העצלנות. שאנשים ירצו, מרוב שהם רוצים להיות סופרים, הם לא יטרחו לכתוב את הספר בעצמם. מרוב שהם רוצים להיות משוררים, הם יפנו לצ'אט GPT שיכתוב להם את השיר. למעשה הדבר הזה כבר קצת קורה, וניק קייב, שהוא זמר ומופיע, אבל גם אפשר לקרוא לו משורר, כי יש לו מין התכתבות כזאת עם המעריצים שלו, שהם כותבים לו מכתבים, והוא עונה להם במין מכתב פתוח כזה. ואחד המעריצים שלו כתב, פנה לצ'אט GPT ואמר לו, תכתבי לי שירים של ניק קייב. וצ'אט GPT כתבה שירים בסגנון ניק קייב, כי זה מה שהיא יודעת לעשות. ניק קייב כמובן הזדעזע מזה, ואני, יש פה תרגום קטן, מי שיש לו אנגלית טובה וטיפה סבלנות, לבי-בי-סי עשו פרויקט מאוד יפה שבו שחקנים מקריאים מכתבים. וסטיבן פריי, שהוא אחלה שחקן וגם סופר דרך אגב, עומד שם על הבמה, זה משהו כמו 4.5 דקות, ומקריא את המכתב של ניק קייב במבטא בריטי יפהפה, וזה מאוד מומלץ למי שהאנגלית שלו טובה. אני תרגמתי פה קטע קטן מזה, שבו ניק קייב אומר, שירים נולדים מסבל. כלומר, הם נשענים על המאבק האנושי המורכב, המולד, ליצור. ובכן, למיטב ידיעתי, אלגוריתמים לא מרגישים. נתונים לא יודעים סבל. וזה בעצם המקור של היצירה האנושית האותנטית, לעומת היצירה הלא אותנטית. והוא ממשיך שם, גם הוא חוזר לספר בראשית דרך אגב. אחד הדברים שהוא אומר, כשאלוהים יצר את העולם, אחרי 6 ימים הוא היה צריך לנוח. הוא היה צריך לנוח כי הוא השקיע מעצמו בתוך התהליך הזה. הוא היה שם, הוא היה נוכח. ChatGPT לא צריך לנוח אחרי שהוא יוצר, כי זה לא אמיתי. וזה ההבדל בין יצירה אמיתית ליצירה לא אמיתית. לנו ברוך השם יש דמיון. אנחנו בגלל הסופרים והסופרות, פה יש דמיון. ולמעשה אנחנו חיים במדינה שכל כולה נוצרה מחזונו ומדמיונו של איש אחד, בנימין זאב הרצל. בגיליון האחרון נמצאו גם מאמר מאת המשורר בלפור חקק, שהכותרת שלו היא מחשבות אלטנוילנד, תל אביב ואוטופיה בירושלים. בלפור, בבקשה. אתה חושב שאם הייתה בינה מלאכותית בימים של הרצל, הייתה יכולה לחשוב על רעיון מוזר כזה כמו מדינה יהודית? אבל באמת קודם כל אני לא מרצה
את המאמר שכתוב בנכון 11, שהזכרת, אני מרצה על הנושא קץ הספרות כאן. מי שירצה יקרא את המאמר בנכון 11, בנושא אחר לחלוטין. סיכויי ההישרדות של הספר בעידן הדיגיטלי, כן. בעידן הטכנולוגי המתקדם במהירות, גורלו של הספר המודפס הוא נושא הנתון לביקוח רב. עם עלייתם של הספרים האלקטרוניים, ספרי השמע או פלטפורמות קריאה דיגיטליות, מיד עלתה השאלה אם הספר המודפס המסורתי ישרוד את מבחן הזמן. האם אנשים ימשיכו לקרוא ספרים בעתיד? האם ספרים אלקטרוניים ישלטו לחלוטין בנוף הקריאה? באמר זה, בדברים שאני אגיד כאן, נבחן את סיכויי ההישרדות של הספר הכתוב ונעמיק בחשיבותו בערכו מתמשך בעולם מתפתח ללא ערב. לפני שאני אגע בשינוי המהירים הקורים בעולם הטכנולוגי, רצוני להזכיר לכולנו מדרש על חכמנו שחשו את דופק הזמן והעריכו שהשינויים בעתיד יהיו משמעותיים במיוחד. יש מדרש מסוים שעל פי המדרש משה רבנו מוקפץ בזמן אל בית מדרשו של רבי עקיבא. וכך כתוב במנחות. אמר רב יהודה אמר רב, בשעה שעלה משה למרום, מצאו לה הקדוש ברוך הוא שיושב וקושר כתרים לאותיות. אמר לפניו ריבונו של עולם, מי מעכב על ידך? אמר לו, אדם אחד יש שעתיד להיות בסוף כמה דורות, ועקיבא בן יוסף שמו, שעתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ טילין טילין של הלכות. אמר לפניו ריבונו של עולם, הראו לי. אמר לו, חזור לאחוריך. כאן הוא מוקפץ בזמן משה רבנו, הלך וישב בסוף 8 שורות בבית המדרש, כן? ולא היה יודע מה הם אומרים. כמו שרבנו, לא מבין מה הם מדברים שם. תשש כוחו. כיוון שהגיע לדבר אחד, אמרו לו תלמידיו, כן, אומרים לתלמידים לרבי עקיבא, רבי, מניין לך? אמר להם רבי עקיבא, הלכה למשה מסיני. התיישבה דעתו של משה, חזר ובא לפני הקדוש ברוך הוא, אמר לפניו, ריבונו של עולם, יש לך אדם כזה, ואתה נותן תורה על ידיי? אמר לו, שתוק, כך עלה במחשבה לפניי. מנחות כפתת. אז כאן באמת אתם רואים מדרש מופלא, ואנחנו רואים שחכמנו צפו בעצם, שבמרוצת הדורות, דור העבר לא יוכל להבין את החידושים בשפה של הדור החדש, בוודאי לא את הטכנולוגיות, כמו שאנחנו רואים היום. כי הספרים המודפסים, היו בראשית היווצרם, פרי של טכנולוגיה חדשה, הדפוס. טוב, עד כאן דברים נכתבו לפני 6 באוקטובר, כאן אני רוצה להזכיר את 7 באוקטובר לפני שאני אמשיך, כי כשאני מזכיר דפוס, אני לא יכול לנתק את עצמי ואת הרגשות שלי מדפוס בערי, בקיבוץ בערי, כי אחד העובדים שם בדפוס בערי נקרא דביר הקר, והוא הבן של זהבה וזאב הקר, השם יקום דמם, שהם קרובי משפחה שלנו, הם המחותנים של אחי התאום הרצל חקק, והם נרצחו בשבעה באוקטובר, יומיים לפני הרצחם, ראינו אותם בסוכת המשפחה בירושלים, הם יצאו מסוכת שלום בירושלים, לבארי מלחמה, שניהם נרצחו, הבת שלהם נשואה לבן של הרצל חקק, והדפוס בבארי נשרף, אבל אתם רואים, לפחות מילה טובה, הוא משתקם והולך, ורבים ברחבי הארץ מעבירים היום עבודות לדפוס בארי. עכשיו, הגענו לדפוס, האם תם זמנו? תם זמנו של ספר המודפס. למרות הנוחות והניידות של ספרים אלקטרוניים בספרי שמע, ספרים מודפסים ממשיכים לתפוס מקום מיוחד בליבם של קוראים רבים. הנה כמה סיבות לכך שספרים פיזיים צפופים להחזיק מעמד. קודם כל, המוחשיות והחוויה החושית. ספרים מודפסים מפעילים חושים רבים. מגע, נייר, ריח הדיו, צליל הדפים, המסתובבים. חוויות חושיות יוצרות חיבור עמוק בין הקורא לתוכן, והופכות את תהליך הקריאה לסוחף יותר. וכאן הדגש הוא לא רק על היסודות המפתיעים שיש בכל טכנולוגיה חדשה, אלא על חוויה חושית. בעולם הרגשות, כמו שאומר שלונסקי, הוא אומר, האדם נשאר אדם. את המשפט הזה אני לוקח. הוא חווה חוויות חושיות, ממש כמו בני אדם בימי קדם. האדם אינו מצויד, לא נוספו לו שבבים חדשים בתוך הגוף שהוא השתנה. הוא קולט דברים בחושיו בלבד.
דבר נוסף זה המשיכה האסתטית של הספר המודפס. אוהבי ספרים מוכירים לעתים קרובות את הערך האסתטי של ספרים פיזיים, כריכות מעוצבות, להפליא, נייר איכותי, טיפוגרפיה מורכב. זה מוסיף לקסם של הספר המודפס. קוראים רבים מתגאים בבניית אוספי ספרים מיוחדים אישיים שלהם, למרות הטכנולוגיה והפעלולים של הספר הדיגיטלי. פה יש לך בספר הדיגיטלי לחצן להגדיל אותיות, יש לך היפרטקסט בספר האלקטרוני שמפרש לך מילים לא ברורות, יש לך מאגר של פעמים שורות נבחרות שאנשים אחרים סימנו אותם כשהם קוראו את הספר שאתה קורא בקינדל. כלומר, יש דברים שכן נמצאים בקינדל, אבל לקורא בספר המודפס נמשך לצד האסתטי. וכאן יש דבר נוסף, ערך סנטימנטלי לספר המודפס. ספרים יכולים להיות בעלי ערך סנטימנטלי, מכיוון שהם קשורים לעתים קרובות לזיכרונות יקרים. אנשים נותנים ספר במתנה, כותבים בהם פתקים, מעבירים אותם מדור לדור. דבר שיוצר תחושה של המשיכיות, נוסטלגיה. לי סידור ישן עם הקדשה של סבא שלי. כן, רציתי להביא, אבל הייתי שני ספרים אחרים. אז זה דבר שהוא ערך סנטימנטלי. זה לא קשור בכלל לטכנולוגיה. יש לי ספר, וכאן כן הבאתי אותו, עם הקדשה מיוחדת של הסופר דוד שחר, מהסדרה החל הכלים השבורים. אתם רואים, כתב היד שלו, מ-1995, זה הדבר שיש לו ערך שאין בספר דיגיטלי או טכנולוגי. אתם רואים, כתב יד של הסופר דוד שחר. זה דבר לכן צריך לציין אותו. הצד הסנטימנטלי בספר המודפס. או למשל, לפעמים דבר שהוא חשוב, זה ספרים שאתה משיג, כאדם ביבליופיל שאוהב ספרים, אתה משיג ספר ישן. אז הנה כאן, הבאתי גם כן דוגמה. ספר שנאבקתי להשיג אותו, ובסוף הצלחתי. ספרו של מארק טוויין, מסע תענוגות בארץ הקודש, כן? מהמדורה הראשונה ביותר בעברית, שהייתה של הוצאת לוינסון, אתם רואים קצת ציור של מארק טוויין. הצלחתי, אני זוכר, עד שכבר הגיע, החנות התקשרה אליי, אמרה, אתה עומד לקבל את זה. מחר התקשרו שוב אחרי כמה שעות, אריק שרון בתור לפניך, והוא היה ראש ממשלה. אמרתי, איך זה יכול להיות? אמרתי להם. אמרו, רשמנו אותך, אל תדאג, נשיג גם לך, אריק שרון לפניך. אבל עובדה, עובדה, אבל בסוף הצלחתי להשיג. ספר שהיה חשוב לי, כי יש כאן הקטע על סוד קיומו של העם היהודי, שכל הזמן מצטטים אותו, מופיע בסוף הספר של מארק טוויין. אבל ספר שהוא יקר לי, בגלל שהוא ספר נדיר, ולי יש אותו ולאחרים אין. אז זה דבר נוסף. דבר נוסף, קריאה ללא הסחת דעת. ספרים פיזיים מציעים חוויית קריאה ללא הסחת דעת, שלא כמו מכשירים דיגיטליים. הם אינם מפתים את הקוראים מטרעות, משימות, ומאפשר ריכוז עמוק יותר. ספר מודפס גם, הוא ללא סוללה. הסוללה של ספרים מודפסים לעולם אינה מתרוקנת. מה שהופך אותם לבחירה אמינה במצבים שבהם מקורות החשמל נדירים או אינם זמינים. אדם שקורא אינו זקוק לסוללה, שתפעיל את רצונו לקרוא. הספר אינו זקוק לסוללה כדי להיפתח, בהנחת הספר על השולחן לא מחווה שום סוללה. ביקשו לקצר, זה אמצע הדברים שלי, אבל אני מקצר כאן. אבל אמרתי, אבל כתבתי שיר, וזה כן אני אקרא, שמסכם מה שאמרתי בצורת שיר. חנות הספרים האחרונה. ביקרתי היום בחנות הספרים האחרונה בעולם. היא עמדה על סף גן עדן, כשגלגל הזמן הלך אחורנית בדרכו אל הכאוס המושלם. במפתיע, ההיסטוריה רצה לאחור על פס מגולבן, דערה בסרט נע של צילומים בשחור לבן, חורבן הספר לעולם. היא טסה בדרכה לטבוע בארבעת נערות גן עדן, השלט כתוב בעיפרון, להיות מעכשיו סוף קריאת ספר, קריאת הספר האחרון. ביקרתי בחנות הספרים האחרונה, השלט בעיפרון כבר מחוק, ושאר גן העדן חתום. ראיתי שממלכת הספר שוקעת כולה במדרון אל תהום רבה, בדרך אל הלא כלום. אין קורא ואין בא. נחפשתי אל דוכני הספר של חנות הספרים האחרונה, קורא בכל רם סיפורים ושירים. שאלו אותי המוכרים האחרונים לשמה הגעתי אליהם ביום הפיתורים. עניתי שהגעתי לחנות להיות מוכר ספרים. מהחברה שמייצרת... ולמחוק אותו. כן, בודן יכול לדרוש, תמחקו את כל הספרים, הספרים
ספרים אלקטרליים ימחקו. אפשר להשמיד גם ספרים מודפסים, אבל זה יותר קשה. צריך לשרוף אותם, צריך למצוא אותם. ספר אלקטרוני קל מאוד, למצוא אותו. איזה מודן, ייתן פקודה. תן לי אסד, אסד של מילים. מה שחזוק לא מחוק. איזה פוטין יכול להשמיד כל סגר. אלי, אלי, זה לא יגמר לעולם. אפרופו דרך אגב הערך של הספר הפיזי, הבת שלי קוראת המון בספרים דיגיטליים, ספרים שהיא אוהבת היא קונה, שיהיה גם את הספר הפיזי. יש דבר אחד משותף לגבולות של הבינה המלאכותית ולגבולות של הספרות, וזה הגבולות של השפה. ואני חושב שאולי אחד ההבדלים הגדולים בין הבינה המלאכותית לבין הספרות, היא שהבינה המלאכותית חיה בתוך הגבולות של השפה, והיצירה הספרותית, בין אם היא שירה ובין אם היא פרוזה, פורצת את הגבולות של השפה ומביאה אותו למקומות חדשים. לפעמים אנחנו מודעים לפריצה הזאת, לפעמים קצת פחות. אני רוצה להזמין את רביב רייכרט, שסיפורו קורא השמות ועיר התחתית, שמופיע בגיליון האחרון של, נכון, מתייחס גם לזה. ערב טוב, קוראים לי רביב רייכרט, קוראים לי רביב רייכרט, אני דוקטור לספרות, הדוקטורט שלי הוא על מדע בדיוני, אני חוקר וכותב מדע בדיוני, מלמד בסמינר הקיבוצים, לימדתי שם עם אור ציון לפני כמה שנים, ואני רוצה לומר שבעיניי, באופן מעניין, מה שמטיל בספק את הטענה שהספרות מתה, הוא דווקא המדע הבדיוני. המדע הבדיוני שבמובן מסוים נכון, מחובר אליו, זוכה לפריחה אדירה כספרות בשנים האחרונות. אני כחובב מדע בדיוני גדלתי בישראל שבה היה קשה מאוד לקרוא מדע בדיוני, להתחבר לאוהבי מדע בדיוני אחרים. היה כתב עת עיקרי אחד, פנטזיה 2000, שעכשיו יצא שוב. היה כנס מדע בדיוני אחד בירושלים, והיום יש לאורך השנה בערך 7 כנסי מדע בדיוני שמושכים אליהם מאות ולפעמים אפילו אלפי אנשים בכל הגילים. אתם מוצאים בכנסים האלה שהגדול שבהם קורה כאן קרוב באייקון בסינמטק, ליד הסינמטק, מושך אליו ילדים בני מגיל 4-5 עד אנשים בגילי. שיושבים יחד ומשוחחים על ספרות מדע בדיוני. ובעיניי, וזאת הייתה הטענה העיקרית שלי גם בדוקטורט שלי, מה שמעניין בספרות המדע הבדיוני, והיא אולי הדבר שבשלה בינה מלאכותית לא יכולה לכתוב אותה טוב, היא שספרות שבבסיסה עומדת חידה. חידה שיש לה פתרון. משום שאתה מתחיל לקרוא ספר מדע בדיוני, אתה שואל את עצמך באיזה עולם אני נמצא. וסופר המדע הבדיוני צריך כל הזמן לשחק בין הצגת החידה הזאת ובין הצגה של אפשרות לפתרון שלה. וככל שאתה אמון יותר על ספרות המדע הבדיוני, היכולת שלך לפתור את החידה היא גדולה יותר. אני אקרא עכשיו את הפתיחה של הסיפור שלי, שהוא סיפור דיסטופי שנקרא קורא השמות והעיר התחתית. אני אקרא מהדף כי מילים גדולות יותר, יש לי יכולת גדולה יותר לקרוא אותו, משם, ונסו לשים לב איך בפתיחה אני משחק בין חידה ובין פתרון, בין הצגת שאלה אונתולוגית, איפה אנחנו נמצאים, לבין שתילה של זרעים לפתרון של החידה. ב5:01 בערב נצא, בסדר? היא אמרה לו. הוא חייך ונשק לה, אבל לא השיב, כי הוא לא רצה להסכים הסכמה מפורשת, כי רצה לשמור על עמימות כלשהי, כי רצה לחשוב עוד קצת. אבל היא קיבלה את חיוכו ואת הנשיקה כהסכמה מפורשת ומלאה, ונשקה לו על לחיו, וב5:01 בדיוק יצאו. העיר קיבלה את פניהם בשלל רחפות מצווחות, שלל דוכני מזון המשייטים בין מפלסי העיר הגבוהים והנמוכים, שלל מסילות מהירות ואיטיות שהולכי הרגל מדלגים ביניהם הלוך ושוב מן המהירה ועד האיטית וחזרה, שלל צפלין המבזיקים פרסומות והודעות של הנשיאות, ושלל קבצנים המקבצים נדבות בכל קרן רחוב.
הם שייטו בתוך הרעש באפלה ההולכת וגוברת, ועד מהרה, לאחר נסיעה על המסילה המהירה והרחפת הציבורית מספר 10 ו-2, הגיעו אל המסבעה אליה חפצו להגיע. היא שכנה באחד מבנייני השבת האתרה ליושנה החדשים שנבנו בכל העיר בשנים האחרונות. המגורים בהם היו יקרים מכדי שיוכלו להרשות אותם לעצמם, אבל הם בהחלט יכלו לאכול במסבעות היפות ששכנו בהם ושמחו על כך מאוד. משרת המסבעה, עצוב העיניים, קיבל את פניהם בהשתחוויה עמוקה, סינרו הלבן הבהיק באור השקיעה, הוא שאל בשקט, מה עם תפקידכם נכבדים? היא אמרה, הגברת היועצת הבחירה ובן זוגה. משרת המסבעה הוביל אותם אל שולחן מתומן שניצב ליד חלון גדול, המשקיף על העיר, סייע להם לטפס על הקורסאות המרחפות, הרכין את ראשו אל ידיו שהקרינו באור שבקע מהם את תפריט היינות, והם הזמינו משקה ראשון שבחרו לאחר שיג ושיח ארוך על היין שראוי לפתוח את הארוחה. הוא אמר, לא אהבתי את זה שהצגת אותי כבן זוגך ולא יותר, יכולת להציג את תפקידי, יש לי תפקיד, את יודעת, אני יותר מאשר בן זוגה של היועצת הבחירה. היא אמרה, נכון, אתה צודק, אני מצטערת, אני מותשה מאוד ורציתי לעבור את השלב של ההצגה שלנו, את עצמנו, בפני משרת המסבעה, הכי מהר שאפשר, מקווה שאתה סולח. היא לקחה את ידו בידיו והוא אמר, תודה שהסברת אהובתי, כמובן שאני סולח, אבל הוא לא סלח. הוא ידע שהיא משקרת לו, שהיא לא שכחה את תפקידו בעסח הדעת או משום שהיא מותשה, אלא משום שרצתה לשוב ולהזכיר לו מי הוא ומי היא. חוץ מזה חשב, האזכור של תשישותה הוא גם כן דרך להזכיר לו מי הוא ומי היא. היא היועצת הבחירה המותשה מעבודת יומה המאומצת, והוא המלמד שעבודתו אינה מתישה כלל וכלל. לכן שרק לעצמו שיר ישן שידע שהיא שונאת, ואיף מבט דרך החלון אל הרחוב, למרות שידע שהיא חפצה שיביט בעיניה וישיב לחיצה של אהבה לידה האוחזת בידו. 10 שנים ביחד, אה? אמרה בחיוך נבוך. הוא השיב את מבטו אליה והסכים, נכון, 10 שנים. תודה רבה. בלקטע הספרותי האחרון שלנו הערב, לפני דברי הסיכום של אור ציון, אני שמח להזמין לבמה את ישי וייסמן, ששני סיפורים פרי איתו מופיעים בגיליון האחרון של נכון, סיגריה וזאב זאב. ישי, בבקשה. אתם יודעים מה הספר הכי פופולרי ברוסיה, בברית המועצות? הכי נגנב. בואו, אני רוצה, הנה, אהוד יודע. אוהד יודע, 1984. זה מתאר בעצם את המצב שמוצאים בו. אז זה הכוח של הספרות. אני... להרים את זה? אני גם מוחה נגד קץ הספרות. אני לא חושב שיש בינה מלאכותית או AI שיכולים לכתוב את מיזרי של סטיבן קינג, או את העולם של אתמול של שטפן צווייג. אני סתם נותן דוגמאות לספרים שקראתי השנה ואהבתי, אבל אני מחזק את כל הדברים. אני אקריא קטע קצרצר מסיפור סיגריה. המקום היה שומם כמעט לחלוטין, למעט ברמן מעוגל עם שפם, אישה בסמלה אדומה עם מחשוף עמוק ואיש עם כובע קסקט. היו שם רק כיסאות גבוהים, התיישבתי על מושב הבר ליד המוזר עם הקסקט והזמנתי בירה. מהרמקול התנגנה מוזיקה ג'אז. שני כפתורים בחולצה של הקסקט היו פתוחים וקרסו הסירה גלשה החוצה. מערכתי את הסיגריה ולגמתי מעט מן המשקה. מי אתה? שאל הקסקט. הסמלה האדומה צחקה. מי אני? שאלתי. מי אתה? אני הסופר הכי טוב בעולם. על איזה דפוק נפלתי, חשבתי, ואז שאלתי, כמה ספרים הוצאת? למה שהוציא משהו בזבוז זמן? הרי אני כבר הסופר הטוב בעולם, וידוע שכולם רוצים לקרוא ספרים גרועים, אז מה יש לי לכתוב עבור הכסילים? אז ההמשך יבוא והסיפור מתפתח, והסופר הטוב בעולם הופך לכלב, והוא נובח, ועוד דברים. אני אעשה קצת קידום עצמי, אז לי יוצא ספר עוד חודשיים, בהוצאת 9 נשמות, מלכי צדק, רומן דיסטופי,
כבוד לדיסטופיה של פרופסור ציון ברטנה. השני פרקים הראשונים של הספר פורסמו לראשונה בנכון 10, ונתנו אחלה פוש, עובדה שמישהו הסכים להוציא את זה לאור. אז שיהיה לכולם ערב טוב. המנחה שלנו. זהו, אחרי שכולם היו אופטימיים, באו ציון עכשיו להחשיך לנו קצת את האור. אני אקצר מאוד, כבר אתם עייפים, ולא במקרה אני מסיים. אני אגיד את הדברים בקיצור. אני חושב כמעט שונה מכל מי שדיבר פה היום. אני חושב שהספרות עומדת להסתיים, כמו שאני חושב שההומו סאפיינס עומד להסתיים, which means המין האנושי. ויש לי כאן תקציר של הרצאה שרציתי להרצות, אבל אפילו התקציר ארוך מדי לזמן שנשאר ולעייפות שלכם, אז אולי אני אקרא לכם כמה קטעים, אם אפשר. קודם כל, כמה הערה אחת אירונית. כפי שבזמנו כל מילה היו צריכים לחצוב, והיה קשה מאוד לכתוב, אז כל מילה הייתה בסלע. תרתי משמע. כך, ככל שהתקשורת והאלקטרוניקה והטכנולוגיה מתקדמות, המילים נעשות קלות יותר, מהירות יותר וכדומה. וכפי שבעבר הקורא או הצרכן בחף היה עומד מול טקסט קדוש, כך ככל שהזמן חולף, הטקסט נעשה יחסי. הוא נעשה דיאלוג בין מי שיוצר אותו למי שקולט אותו. מי שקולט אותו יכול לשנות, ואנחנו רק הולכים יותר ויותר לקראת אובדן או השתנות הספרות כפי שהייתה עד זמננו. וכפי שכל תקופה חושבת, עד שהגיעו אלינו עבור מאות אלפי שנים, גם אצלנו, זה לא חייב לקרות. תקופות שחשבו שנצחיות, גם להן יש שנה אחרונה. אז אלף שנים קודם הן באמת היו כאילו נצחיות, אבל בשנה האחרונה שהן עדיין חשבו שהן נצחיות, והן חלפו. לדעתי, אנחנו נמצאים בתקופה כזאת. אנחנו היום, למשל, נמצאים פה בישראל בתקופה נוראה, אבל לדעתי, בעוד 30 שנה היא לא תהיה רלוונטית. בעיניי, הנושא יהודים, ערבים, לא תהיה לו שום קשר לנושא של היום. המין האנושי ישתנה, כך אני חושב. וכדי לקיים את הדברים האלה, החלטתי להקים את כתב העת הזה ולעמוד מחוריו. אני אקרא כמה שורות. הבאתי באמת הרצאה שלמה, אבל אני לא עושה לכם את זה. אני אקרא את סופה. שאלה מרכזית, האם להתפתחות של הבינה המלאכותית תהיה השלכה על המוח האנושי אם היא תחובר אל המוח? כלומר, היא לא תהיה טקסט שאני מקיש או רואה, היא תהיה חלק מן המוח. ושאלה מרכזית שנייה, האם העצמה של יכולת הזיכרון האנושי, יכולת הביטוי, הנובעות כולן מחיבור בין בינה מלאכותית למוח אנושי, תבנה לא רק לבינה חזקה יותר, כמו שהציגו כאן, מהירה יותר, קולטת יותר. מה שאני לא אזכור, המחשב שמחובר עליי יזכיר לי. אבל האם בינה היא תיצור בינה חדשה שהיא כבר על אנושית, או באלף על אנושית, או בעין על אנושית? ולדעתי, השינוי הכמותי שמשמעו חיבור בינה מלאכותית לבינה האנושית, תיצור משהו שאין לנו שום יכולת לדמיין אותו, שום יכולת להתייחס אליו. לדעתי, בעתיד הלא רחוק, הבינה, הספרות האנושית של היום, תהיה חסרת משמעות. קשה להאמין את זה. דוסטויבסקי? מישהו שאני מעריך יותר בדוסטויבסקי? קפקא? כן, כך אני אומר לעצמי. חיבור של אדם לאפשרויות
תפקוד אחרות, ייצור משהו שהם, הוא כבר מעבר לנו. וזה תהיה קץ הספרות. לא תהיה ספרות, לא מבחינת כותב, ולא מבחינת קורא. אני רוצה לומר פשוט, שאני פשוט חושב מה אני אקרא מתוך הדברים. למשל, מה מפריע, מה יפריע עוד מעט ליכולת האנושית לחבר את הידע מישרין למחשבה האנושית? לא יצרו לא נייר, לא יצרו גם דף של מחשב. הדברים יהיו בנו כמו שחלומות. כמו שאני חולם חלום ממקור כאילו לא נחווה, לא נצפה. מאין זה בא? כך מעגלי מידע עצומים ומעגלי חוויה עצומים יהיו חלק מההיות שלנו. וברגע שזה יקרה, גם הטקסט יהיה כבר בתוך הראש. לא יקראו אותו, או לא ילחצו על כפתור, או יעברו שורה שורה. כמו שאמרתם פה, בנוסטלגיה, אני אומר לעצמי, קצת בצער וקצת באירוניה. דף מודפס, הספר, החתימה של דוד שחר. אגב, דוד שחר, לדעתי, הוא אחד האנשים שכבר חווה בזמנו, בסוף המאה ה-20, את האופציות האלה. ואני הקדשתי לו באחד הספרים שלו, שליש מהספר, מתוך הערכה עצומה ליכולת לסופר הזה וזה. בקיצור, אנחנו עומדים, נקרא את זה ככה, ההומו סאפיינס השתנה למשהו אחר, ולישות החדשה הזאת לא תהיה עוד ספרות. לדעתי, אנחנו בעצם ההליכים האלה, ואני הסדתי את נכון כדי ללוות אותם. אני פשוט אקרא לכם מה כתבתי. סיכום ומסקנה אחת מהותית הוא, כי ההליכים הספרותיים שאנו בראשית 2024 למניינם בעיצומם, הם שלבי מעבר אל מה שמעבר לנו. אנו מוליכים העלמות עצמית לטובת מה שיהיה מאיתנו והלאה. נקודה. כי אין לנו יכולת להגיד מעבר לזה. אחד מתפקידי הספרות היום, להיות עתידנית, גם מדע בדיוני, ללוות את השינוי ולתרום לו ככל שהיא יכולה, להקל עלינו להיפרד מעצמנו. עד לרגע שכבר יהיה משהו שונה, אנחנו כבר לא נהיה רלוונטיים. אני לעניין הזה הקדשתי את נכון, נקודה. נקודה בכל המובנים. אני כבר לא יכול לומר מעבר לזה, גם לו רציתי. גם לו לא היה מאוחר עכשיו. תודה. בדיוק. תראי, הוא אמר משהו מאוד מהותי. שונה הוא לא רע והוא לא טוב. הוא שונה. ייווצר מאיתנו משהו שונה. השונה זה לא נגדנו או בעדנו או טוב או רע. הוא אחר. אין לנו אפשרות לדבר. מכאן שותקים. זה כבר פילוסוף פרסוקרטי אמר את זה. עד כאן נדבר, מכאן נשתוק. הרקליטוס האפל, כך הוא כונה. זה ציטוט ממנו. עוד לפני אפלטון. כל טוב.